שלום בנות, אהלן. באתי לאסוף כסף ליום הולדת של גלית. מירה, אל תעשי לי קולות של עציץ. תביא 10 שקלים כמצטנית. אין עליי כרגע. מה זאת אומרת? השארתי את הארנק בבית והעוזרת כיסה אותי. מה זה? ממתי יש לך עוזרת? מירה, אני נשבעת לך. אם את לא נותנת לי עכשיו 10 שקלים, אני מספרת לכולם שיש לך פאה. טוב, בסדר. קחו, שודדים, בבקשה. אז מה? נימני עזב את ביתר או נשאר במכבי? תצחקי, אבל שתדעי לך שנימני הוא כדרסולן מעולה, הוא ליגה. בטח. תני בבקשה 10 שקלים ליום הולדת של גלית. טוב, זה מטריף אותי הקטע הזה, אני משתגעת מזה, מה כל שנה? מה זה הפקרות כאן? את יודעת מה? את צודקת. הבחורה הזאת כל שנה יש לה יום הולדת, איך היא מעזה באמת? תני כבר 10 שקלים. רק הבוסם שאת משתמשת יכול לממן משפחה נזקקת. סליחה, זה דווקא בוסם זול. מריחים. תני כבר. הפלה, קוקו! לא, נפלה לי עדשה. אבל יש לך משקפיים. וגם עדשה. בסדר. תני 10 שקלים, אני צריכה ליום הולדת של גלית. אפשר בתשלומים? כן, 10 שקלים עכשיו, 10 שקלים שנה הבאה. איך אני איתך? ממש מצחיקה. יופי. מה קרה? מה כל כך שקט פה? מה זה? אוספים כסף? למה? לא. סתם. ראובת חוגגת יום נישואים, ולכן ראובת אוספת כסף מכולם לראובת. באמת אני חוגגת היום יום נישואים. היום. מזל טוב. כמה כסף צריך לתת? 50 שקלים. את יודעת, לא רוצה מתנה מפוארת, משהו צנוע. מזל טוב. תודה, בקרוב אצלך, שאלוהים יפנק אותך מבנים סחרים. אתן רואות, זאת לא קמצנית. בשנת 167 לפני הספירה, פתחו החשמונאים ובראשם יהודה המכבי במרד נגד השלטון. נינת מגיעה היום לבית הספר. לירון התחרפנה מזה לגמרי, ברור נינת, אני מסורתית בנשמה. אני מדליקה נרות בשבת ולא אוכלת חמץ ביום כיפור. אני מקפידה. תראו את כל הדפוקים האלה מתלהבים מאיזה כוכבת של טלנובלה. כל הטלנובלות הדפוקות האלה נמסו עליי לגמרי. נינת, אבא שלי יקנה לנו בית ונוכל לגור בה ביחד כמו אחיות. ואז כולם ירצו להיות חברים שלי. מישהו יכול לומר לי באיזה קרב נהרג יהודה? זוהר? איזה יהודה? זה לוי. זוהר בשן, אם החוכמה הייתה מכונית, אתה כל היום היית במוסך. אולי אתה יכול לומר לי מי מהחשמונאים, השם ייקום דמם, כבש את ירושלים מידי היוונים? נינת החשמונאית. ואיך היא בדיוק כבשה אותה? עם יבש השיער שלה? שמש בגבעון דום וירח בדרך איילון, מה קרה? מה קרה? נינת מגיעה לבית הספר וכולכם נהייתם לי יוסף בעל החלומות? הלוא החומר הזה יהיה במבחן להתיישר. במבחן יהיה עם מי נינת יצא השבוע? נחמו עמי, למה כל אם ובת מעצבנות את ראובת? מה קרה? כל מה שיש לכם בראש זה רק נינת?
הלוא כל החיים הם לא רק טלנובלה. אוקיי. אתם ידעתם שמנהיג המרד נגד היוונים היה יהודה המכבי, שהיה דומה כמו 2 טיפות מים ליהודה לוי, רק קצת יותר גבוה. ובמשפחת חשמונאי היו 5 אחים, שנלחמו על השליטה כמו... המורה, כמו בעבר מעבר לפינה שכולם רבו מי ישלוט בפיצריה? אז אנטיוכוס ויהודה הם בעצם אחים? לא מדויק, תראי. בדיוק, ואז מגלים שבלידה לקחו את יהודה לבית יתומים עניים, ואנטיוכוס בכלל גדל בבית עם עשירים ונהפך להיות מלך, אבל אף אחד לא יודע שהם היו אחים. דומה, אבל זה לא... המורה, ומירי בועדנה המכשפה, אז היא בוגדת ביהודה לוי עם אנטיוכוס, בלי לדעת שהם בעצם אחים תאומים סיאמים. איזה מתח. לא, יהודה והם לא היו אחים, הם נלחמו אחד בשני. אולי אנטיוכוס עשה תאונה, ואז הוא קיבל מכה בראש. כן, ומהמכה הוא שכח שהוא אח של יהודה לוי והוא נהיה רשע. לא, אני מוחה. יהודה לוי אינו רשע. יהודה לוי הוא נשמה. טוב, מספיק, זהו שיעור היסטוריה, לא שיעור טלוויזיה. ודרך אגב, אגם רוטברג היא המכשפה. אני רק מבקשת להזכיר שיעור הבא בוחן פתע על פרקים 50-70 באהבה מעבר לפינה, אהבה מעבר לחומה, מלחמת היוונים נגד המכבים. המורה, הנה הקלטת של המורדים שאת ביקשת שאני אקליט לך. אחרישי חמודה. אני צריכה כסף דחוף. למה? אני חייבת את הדיסק החדש של היהודים, ואבא שלי לא נותן לי כסף. הוא אומר שזה לא מתאים לגיל שלי. סעיף. אז מה תעשי? אמרתי לו שאני אלך לעבוד. באמת? במה? חשבתי אולי גננות. נשמע טוב. הבעיה שצמחים לא כל כך מסתדרים איתי. אז מה תעשי? חשבתי שאני אעבוד עם צמחים מפלסטיק, אני יודעת. חשבת אולי על בייביסיטר? בייביסיטר? זה דבר הזה עם הילדים? זה הרעיון הכללי, כן. לא סובלת אותם. תגידי, את הולכת היום לבריתה של הבת של גאולה? מה, היא כבר ילדה? בעזרת השם הגיע הזמן. מה, את חושבת זה רעיון של פילה? לפי איך שהיא נראתה, כן. בכל מקרה, נולדה לה תינוקת. וואו, איך אני שמחה, מאוד מאוד שמחה. אז את הולכת? לא הזמינו אותי, חוץ מזה יש תוכנית עם בילי מוסקולה לרמן, את זה אני לא מפסידה. אני חייבת ללכת. סרקתי לה קפושון ורוד. אצלנו, את יודעת, זה מצווה. אבל מה הבעיה? אני צריכה מישהי שתעשה לי בייביסיטינג. טוב, נו, מה עושים בבייביסיטר הזה כבר? בעיקרון משקיעים את הילד לישון ודואגים שהוא ימשיך לישון עד שההורים שלו חוזרים. ואם הוא לא נרתם? אני מושיבה אותם מול ערוץ אחד. תוך 10 דקות הם ישנים. ומה עושים בינתיים? בינתיים עושים כיף חיים. מכינים שיעורים, רוקבים כיפות, קוראים תהילים. כמה כסף מרוויחים בזה? נגיד 15 שקל לשעה. זה אומר שאני צריכה לצאת מהבית ל5 שעות כדי להשיג כסף לדיסק? סעיף. אני פשוט אגיד לאבא שלי שאני קונה את הדיסק של יורם גאון. לזה הוא בטוח ייתן לי כסף. שקר זה לא יפה. זה גם נגד התורה. ולא לקנות את הדיסק של היהודים, זה לא נגד התורה? וואלה. הנה חמוטל ודריה. במילא אלה הם חיים, אולי מישהי מהם תרצה. לא, עזבי אותך. הדריה הזאת קצת מפחידה אותי. למה? אני לא יודעת, יש לה מין מבט כזה, כאילו, אני יודעת מה עשית בקיץ האחרון. נו, ומה עשית? הייתי בבודרום, בטורקיה. לא אספר לאף אחד. באמת תודה רבה לך. נו, אז מה תעשי? לא יודעת, אני יודעת. אני צריכה מישהי שתעשה לי בייביסיטינג. בכיף, הייתי עוזרת לך. הייתי, אבל לא כל כך מבינה בילדים. למה יש לך דווקא פרצוף של אחת שמבינה? את יודעת מה? אני אשאל אותך שאלה, תגידי לי מה היית עושה. בבקשה. איך מרגיעים תינוק שבוכה? מחכים שיפסיק. מה? נו, נותנים לו איזה סרט טלוויזיה. התקבלת, יופי. נותנים לו הצלצול, הצעקה, מלטעות, משהו מרגיע. לא, חס ושלום, עזבי את השאלה הזאת, נעבור לשאלה הבאה. כן. התינוק רעב. כן. מת. נו. מה את מאכילה אותו? הוא מת או רעב, תחליטי. רעב, הוא מת מרעב. כן. איך את מאכילה אותו? לתינוק נורא חשוב לתת את כל אבות המזון. תרשמי, 0370. ולכן הייתי לוקחת בלנדר ושמה המבורגר עם צ'יפס, טחינה, קטשופ מערבבת עם גליטת וניל. סייג! כל כך מגעילה איך את מערבבת בשר וחלב ביחד, תעזבי אותך באמת. דרורה, חכי שנייה חמודה, אני צריכה לדבר איתך.
רוצה שאני אשמול על הילדים? לא רוצה לחזור להיות אדריאנה הקטנה והמתוקה. ציון, ביקשתי תיגש! רוצה לחזור בתשובה, אני מעדיפה מאשר להיות פה. ציון, אני מבקשת תיגש! אני מעדיפה לשיר, כל כך הרבה פוטנציאל של זמרת. פורשות האקליפטוס... ציון! אנוש או לא אנוש, להיות או לא להיות. למה לא להיות? רובת, את משגעת, תדעי לך, איך הפתעת אותי, בואי מה. תראה מה זה, היה צלצול וכולם מאחרים לשיעור. אתה יודע, אמר שכשאני הייתי ילדה קטנה, אני הייתי מחכה לשיעורי דרמה האלה. את אוהבת דרמה, מה? אוהבת? מה אני אגיד לך? כל החיים שלי זה דרמה אחת גדולה. כן? את יודעת שבשביל לשחק דרמה צריך לב ונשמה לעניין הזה. אני, כל פעם שיש לי זמן פנוי, אני עושה מונולוגים של המלב. אוי, אני ראיתי את הסרט האחרון שלו. תזכיר לי מה זה היה. אבל אין דבר כזה, טוב, עזוב רובת. אותך. אנוש לא באנו לדבר פה על המלך. בבקשה. תגיד לי, איזו הצגה אתה מעלה השנה בסוף שנה? השנה אני עושה משהו אחר שאני מביים. כיפה אדומה. אוי, זה נהדר. כן. ותגיד לי משהו. כן. את מי אתה מתכוון לקחת לתפקיד הראשי? לתפקיד הראשי, אני דווקא חשבתי, אני מתלבט בין לירון שהיא בשגעת, היא אצילה, היא כמו סוס שחור שדוהר לאי שם. מצד שני יש את חמוטל שהיא מרגשת, היא נוגעת, היא פוגעת. לדעתי, אתה לא צריך לא את זו ולא את זו. מה שאתה באמת צריך לתפקיד הראשי הזה זו אישה בשלה, אישה בריאה שעברה דבר או שניים בחיים שלה. כן. אישה אמיתית עם ניסיון החיים. את יודעת שמנשה משחק את הזאב, וכדי לרדוף אחרייך ולהפחיד אותך, זה בעייתי כי את גבוהה ממנו בשני ראשים. נו, מה הבעיה? אני אלבש שחור, זה מנמיך אותי. אבל כיפה אדומה היא ילדה. אוי, נו באמת, אנוש, תעשה לי טובה, תפסיק לחפש תירוצים מתחת לאדמה. לא, נו באמת, אני אומרת לך, אני תפורה בול לתפקיד הזה. כן, אבל זה לא אפשרי. לא נכון, לא. זה לא אפשרי. נו, בבקשה, אני רוצה אודישן. זה לא אפשרי. נו, בבקשה, אני רוצה אודישן. נו, רובת אודישן, בבקשה. בבקשה, הנה אודישן. הנה את ביער, כן? את מסתכלת ימינה שמאלה, היי קר, היי, יש לך פרפרים וארנבות ואת מדלגת. תדלגי, לדלג. בדיוק, מדלגת עם הסלסלה. מה יש בסלסלה? סנדוויצ'ים. מה יש בסנדוויצ'ים? לא חשוב. את מדלגת, ופתאום בזאב. זאב תוקף אותך. עושה לך. די, לא, זה מפחיד אותי. עושה לך. תגידי. שמע, אני מפחדת, שמע ישראל, מפחדת. אני לבד ביער, ואני לא יודעת מה לעשות. מישהו שיעזור לי. אלוהים, עזור לי. בסמאללה. מספיק, זה מספיק, איך היה? אוף, נהניתי. כן, תשמעי. כבר שנים להיות אלייך ישיר, נכון? אנחנו עובדים. תראי, אי אפשר לראות את זה. את שחקנית איומה, זה פשוט לא לצפייה. אי אפשר, זה אסור. זה פשוט משחק בלתי נסבל. אין לך את זה בכלל, את כלום. זהו, אמרתי. לא התקבלתי. לא. התשובה היא לא, לא התקבלת. היית כמעט, אבל לא. רק מתנצלת שבזבזתי לך את הזמן. כן. אוי, מה קרה, רובת? מה קרה? תדברי אליי. אני לא יודעת מה לעשות. בואי, מה את צריכה? אני לא יודעת, אני צריכה אמבולנס. אמבולנס? אני אעשה, כן. תשבי לי אמבולנס, בבקשה. אבל זה כואב לי. בואי, תנסי לשבת. בואי, רובת, קומי רגע, נו. את יכולה, נו. אצילות, תבואי, תעזבי כבר. בואי, נו, קומי. קיבלת, אתה רואה? לא קרה לי כלום, אני בריאה לגמרי. אתה מבין, אנוש? זה היה משחק. זאת הייתה דרמה. ומה שאתה עושה זה חרטה. לא, זאת הפסקה גם שלי. נו, איפה את? בואי כבר. הוא צריך להגיע כל רגע. אני רואה שהיום הלכת על כחול שמיים. Oui. מי צריך להגיע? כפיר, נו, המורה להתעמלות. נו, וככה את רוצה שהוא יראה אותך? הוא הולך נראה כמו חביתה לא מוצלחת. האמת שהכאבים הורגים אותי. אני מרגישה כמו פרגית על שיפוט. מתוקה, פרגית את כבר מזמן לא. נפתח הסלק את פיו. מה אמרת? שיפה לך טורקיז. כן. תראי, מתוקה, אם את רוצה להיות יפה, אלגנטית וויטלית כמוני, את תצטרכי לסבול. כאילו שהעולם לא סבל מספיק מהיופי שלך. מה אמרת? שהחלפתי מטבח. כן. שמע ישראל, הנה תראה, הוא מגיע. הוא מגיע.
מה, וככה את רוצה שהוא יראה אותך? נו. תסתכלי, את נראית כמו חי צומח דומם. נו, אז מה? את רוצה שאני אעזור לך, כן או לא? כן, רוצה. אז בבקשה, קדימה, זקופה ואלגנטית. זקופה ואלגנטית? בדיוק. תחשבי שיש לך חוט פה שמרים אותך זקופה. אפ, עלה. מה יש לי? קדימה, תעשי, חוט. תעשי לו שלום עכשיו. שלום, כפיר, שלום. את מלכת האנגליה. שלום, שיראה אותך. בסדר, זה בן אדם, לא כנופיה. שלום, עם כפיר. כל הגוף תנועני, תלכי על זה, תגזימי. כפיר. לא. אחר כך. מה את קוראת? שמעתי שהדרך הכי טובה למשוך בנים היא להתעלם מהם. אלדד, תרקי את הכדור! הלו, תרקי כבר את הכדור! יא מעצבנות! תביאו את הכדור! תראה, זה עובד. נו, קומי כבר. תפסיקי, תראי. קדימה, זקופה ואלגנטית. בסדר, זקופה ואלגנטית. משה עלה להר סיני ושהה שם 40 יום ו40 לילה. שירן, אולי את יכולה לומר לי למה משה שהה כל כך הרבה זמן על ההר? כי לא היה לו GPS בג'יפ? כן, למשה רבנו לא היה ג'יפ. למה הוא היה מובטל? משה ישב על הר סיני 40 יום וכתב את 10 הדיברות. יוצא שכל דיבר לקח לו בערך 4 ימים, מה שאומר שהוא לא רק היה מגמגם, הוא גם לא ידע לכתוב. אמרה, סליחה, איזה לפטופ היה לו? אולי היה לו וירוס שמחק לו את כל הקבצים, ולכן קרה מה שקרה, יכול להיות. פשענו, חטאנו, זדנו, חמסנו. לפעמים אני חושבת שהמוח שלכם זו בדיחה פרטית של הקדוש ברוך הוא, ועכשיו הוא יושב למעלה ונמרח מצחוק. משה יורד לבסוף מההר, ומה הוא רואה? הוא רואה את בני ישראל כפויי הטובה חוגגים סביב העגל, ואז הוא מתכפר עליהם ושובר את לוחות הברית מהנרב. מישהו יכול להגיד לי למה? זוהר. אולי בגלל שהוא היה 40 יום למעלה, על ההר, הוא היה ממש רעב כאילו. ואז הוא ראה את כולם עושים עגל על האש, ובא לו החלסטר, אז הוא אומר, יאללה, מה, נפראייר? איך ידפוק איזה שיפוד למטה? מר זוהר בשן, אני את בית הספר שלי כבר גמרתי, אבל אתה נשארת פעמיים כיתה. אם תמשיך כך את הטירונות הצהלית שלך, גם תעשה פה. סליחה, תמצאו לו בשבילי. אני רק רוצה להזכיר לכם שיעור הבא, אני רוצה שתציירו את מגדל בבל. ולא רבותיי, זה לא מגדל עזריאל. הכל הכשר? אוי! אביגדל לדנות. אתה הולך לשתות את הדבר הזה? את יודעת איזה דברים רעילים יש בקולה הזאת? את יודעת שיש בזה חומצה זרחיתית, מבצעת חומציות, אספרטיים, אקססוריז קיי, E123, כל זה את הולכת לשתות? אני הולכת להביא בפיות. באמת לא נעים, תראי, כולם מסתכלים עליך כמו איזה ילדה קטנה. תרוצי. איזה קולה, אחת מהיותר טובות ששתיתי. את רואה את זה עם הכדור? עם הגופייה האדומה? לא עם הג'ינס. קצר? הארוך. שעכשיו עם הכדור? לא, הוא הרגע מסר. למי? מה זה משנה למי? לא יודעת, נו. מה איתו? מי? זה שבגופייה... עזבי, כנראה שזה לא חשוב. וואלה. אני רואה שטעים לה. מאוד. מה זה? תראי לי סלמי ומיונז. עם פטריות שמפיניון ברוטב ניסואז. תראי איזה חמודיות, אני רואה עגבניות שרי גם שם מציץ לך. ומתחפים גם זיתים שחורים בפנים. זה סנדוויץ' מרגש. כן. מוריאל. מה? אני לא יודעת איך להגיד לך את זה, אבל... תגידי. חיפשו אותך במזכירות. אמרו שהיה לך טלפון.
לי היה טלפון? כן, מישהו בא שאל עלייך, שאל מוריאל, איפה מוריאל? מה? טלפון דחוף! אוי, אבי תולדנו. אני רצה. בא. איזה כיף היה אם הייתה לנו מכונה שיכולה לעשות מלא כסף. יודעת כמה כסף עולה לבנות מכונה שעושה מלא כסף? בעצם אם היה לנו מלא כסף כדי לבנות מכונה שעושה מלא כסף, בכלל לא נצטרכות את המכונה. וואלה. תדעי לך שבמזכירות אומרים שבכלל לא היה טלפון. ככה. שמע ישראל, אני רואה שבט תפוס, תתני לי רגע. תודה נשמה שלי, אני רואה שבט לי יופי של קילוח. איזה קינוח! איזה ארוחת בוקר! אחת מהיותר טובות שאכלתי. שמע ישראל, איזה תפוס, איזה פירות הדר. לאחר מותו של שאול, עברה מלוכה בירושה לדוד. אנחנו נראה מה זה טוב ביחד. יואו, הלוואי ולירון תזכה בוועדת קישוט. אמן סלע. מעניין מתי מנשה ישים לב ששפכתי דבק מגע על הכיסא שלו. משהו לא בסדר במכנסיים שלי. אם אני אבחר לוועדת קישוט, אני אפעל לביטול הוועדה הזאת. כל אם ובת מרוכזות ברובת. תודה. לאחר מותו של שאול, עברה המלוכה בירושה לדוד. וכך הפך דוד למלך יהודה. כן, דריה. המורה, למה בעצם לא היו בחירות דמוקרטיות בתנ"ך? מישהו יכול לענות לדריה? כן, שירן? כן, המורה, לא היו בחירות בתנ"ך כי כאילו לא היו אז אס-אמסים. לא, שירן, בתקופת התנ"ך לא הייתה דמוקרטיה, ובטח לא היו אס-אמסים. בת חיים, מה את אוכלת? בטטה כסביה. אימסת? שילית. כן, מנשה. המורה, בספר שמואל מתואר דוד כאיש צבא שמאוד מאוד התקדם בסולם הדרגות. ונשאלת השאלה, אם כבר בתנ"ך החלה תופעה פסולה של אנשי צבא שפושטים את המדים והופ, עוברים לחיים הפוליטיים? את הבנת את זה, דריה? בערך. כי אני לא הבנתי. אבל למה בכלל עם ישראל צריך מלך אם יש לו את אלוהים? המורה, כן, זה בדיוק מאותה סיבה שלנו יש את לירון. אבל אני גם מלכה וגם אלוהית. אז זה מסביר את הכל. אני באמת לא יודעת, לירון, איך העולם מסתדר עד עכשיו בלעדיי. זה גם מה שאני שואלת את עצמי כל יום שאני קמה ורואה את עצמי במראה, אבל לא חשוב. אמרה, לפי התנ"ך, מתואר שדוד המלך היה גם חתיך, גם ג'ינג'י וגם קטן. אמת ויציב. ודוד יפה עיניים, הוא אוהב השושנים. מספיק! אז זה די ברור שעופר שכטר הוא צאצא של דוד המלך, ובגלל זה כולם קוראים לו עופר שכטר המלך, ועם מלך כמוהו ומלכה כמוני, בינינו, מי צריך דמוקרטיה? אז זאת אומרת שלא צריך דמוקרטיה. בסדר, אז מעכשיו אני מודיע לכם באופן דיקטטורי שלשיעור הבא כולכם מעתיקים את פרשת נוח, כולל ציורים. אני רוצה לראות מי ימרה את פי המלכה. ובאתו, שאני רוצה שתדעי, שאני חושבת שזאת ממש חוצפה, כן? שככה רות רוצה שמישהי אחרת תנהל את טקס יום ירושלים ולא את. אוי באמת, עזבי, אין לי כוח לכל הכאב ראש הזה. גם ככה נמאס לי מכל הטקסים האלה, את יודעת, 20 שנה אני עושה את זה כבר. אני אומרת לפעמים שינוי זה דבר טוב. מה כל כך טוב בשינוי? תגידי לי, מה החוצפה שכזאתי? אני לא מבינה, 20 שנה אני עושה את הטקס הזה בבית ספר חבצלות וככה? להתעורר יום בהיר אחד ולקחת? זה הרי לחרות את הענף שעליו אני יושבת. זאת התעללות לשמה, אני אומרת לה חכי. אם אני אתפוס את המנהלת הזאת, אני אשבעת לך דרורה, אני לא מקנה בה. אני פשוט לא מקנה בה. אם אני אבחר לוועדת קישוט, אני מתכוונת לפעול לביטול הוועדה הזו. למה? כי ועדת קישוט מסמלת את כל החולי שיש כיום במערכת החינוך. אני הייתי עושה את הבחירות לוועדת קישוט אחרת. איך בדיוק? קישוט נולד. תכף תגידי לי שכדי לבחור ראש ממשלה צריך לעשות ראש ממשלה נולד. מה, לא ככה בוחרים היום? מה תעשי לה? מה אני אעשה לה? אני נשבעת לך. אני פשוט אתלוש לה את השערות אחת עם פינצטה. אני אסטרוף אותה בכל השוק האזרחי. כל מערכת החינוך ידעו מי זאת גנבת הטקסים העלובה הזאת. אני כל כך רותחת. נמאס לי כבר להיות החנסנה של מערכת החינוך. תראי איך אני רועדת. שלום, מזל טוב! על מה? מגיע לך!
כל כך הרבה זמן רצית לעשות את הטקס הזה, דרורה. כל כך מביך, אני רוצה שתדעי שאני בכלל לא רציתי לעשות את זה, זה בכלל לא מדבר אליי, זה פינאץ בשבילי, אני פשוט רות כל כך לחצה עליי. את רואה? בסוף זה ישתלם לך ללחוץ ולרדנד לרות. מברוק! ירושלים, ירושלים, ירושלים. את יודעת, שולה? כן. מכירה את המשפט, נפש צדיקה תקרב אותנו לגאולה? לא. יפה, לא? הרגע המצאתי. כל הכבוד רובת, זה נשמע ממש מקצועי. אני אומרת לה, אני פשוט מבוזבזת פה. מה אם הייתי גבר, הייתי מזמן מקובל ראשי, או לפחות גדול בתורה. במקום זה מה אני עושה? יושבת פה, בודקת ערימה של מבחנים יותר גבוהה מהכובע שלי. אני כבר לא יכולה עם המבחנים האלה, אני לא ישנתי 4 לילות רצוף, אני כל הזמן בדקת, ובדקת אני כבר לא יודעת אם עכשיו זה מציאות או שאני חלמת. את לא חולמת נשמה. תגידי, את רוצה להגיד לי שאת יושבת ממש, בודקת את כל המבחנים האלה? ואחרי שאני גמרת לבדוק אותם, אני בדקת שוב, ואחר כך שוב, ככה 3 פעמים. אז את ממש לא נורמלית. את צריכה ללמוד לתקתק. תלמדי ממני. אני פיתחתי שיטה חדשה. קוראים לה שיטת ה-70. שוב קיבלתי 70 בתנ"ך. כל הזמן ראובת נותנת לי 70. דווקא הפעם שהרגשתי שהלך לי טוב. איזה ציון את קיבלת? 70. כולם מקבלים תמיד 70, חוץ מקצנלסון. אני לא מבינה, מי נתן לראובת לגיטימציה לתת לי ציונים? צודקת. אז איזה ציון היית נותנת לעצמך? 91. הצלחת יפה, כל הכבוד. ומה עם ההורים שלך? להם לא אכפת איזה ציון את מקבלת? הם נורא עסוקים. במה? בעצמם. זה כיף לך. וחוץ מזה, הממסד מושחת. פעם העתקתי מילה במילה מקצנלסון, והוא קיבל 110. נחשי כמה אני קיבלתי. 91. 70? כולם מקבלים 70? כן, בטח. מה את חושבת שמעניין את הבושטקים האלה כמה הם מקבלים במבחן? סתם אנחנו יושבות, בודקות, קוראות את הידיים, שוברות את הראש, והם אפילו לא מסתכלים על הציון. לא נכון, כצנלסון כל הזמן מוציא אצלי טעויות. לכן אני נותנת לו 110. אבל כל השאר לא אכפת להם. מה? טוב, חברים יקרים, אני רוצה להתחיל את ישיבת הסיכום שלנו. תודה לכולכם שהבאתם מהספציאליטה שלכם. אני בטוחה שהכל מאוד מאוד טעים. בואו נתחיל עם ו3. איפה גלית? גלית התקועה קצת עם בת חן בכיתה. אני לא יכולה לחכות לה. טוב, בואו נראה מי עולה ומי אינו עולה כיתה. כצנלסון מנשה. אהובת, מה את אומרת על מנשה? מה יש לומר? תנו לי אישור ואני משבדת אותו. לא יזדיק לנו כמה כאלה, לא? אם היא משבדת אותו, אני מכניס אותו למשוואה והופך אותו לנעלם. הבחור הוא מפגע פיזיולוגי. מה אתה מדבר? הוא גאון, אני הייתי מקפיצה אותו ישר לאוניברסיטה. חברים, בואו נצביע, אני רושמת. קדימה, מנשה, הצביעו. טוב, מנשה עולה כיתה. מה עם לירון? אני לא חושבת שאפשר לדבר על לירון בלי שלדבר על הסגניות שלה. הן כל כך מחוברות, כל כך קשה להפריד ביניהם, זה כמו הדבר הזה שאני מנסה ללעוס כבר שעה. זה מוסחוס, זה אני הכנתי את זה, ילדים חולים על זה. מותק, ילדים לא חולים על זה, ילדים מתים מזה. אם אתם שואלים לדעתי, אני חושבת שאת שרון דווקא צריך להשאיר כיתה, ולהעביר את לירון ושירון. שירן, מה, את לא מכירה את השמות של התלמידים שלה? לא נורמלית, אפשר להפריד ביניהם, אין אורגניזם אחד. שרון לא תשרוד. גם ככה היא בקושי שורדת. עם 2 ידיים שמאליות, בלי מוח שמחבר ביניהם, גם ככה קשה. בנים, בנות, תצביעו בבקשה. קדימה, עולות או נשארות? בא. תעוגל. טוב, אני רואה שאתם נמנעים, אין ברירה, אני מעבירה את 3 כיתה. אחרת האבות שלהם יגיעו לכאן, וזה בדיוק מה שחסר לנו. מה עם דריה? אני הייתי נותנת לה 70. כמה
כמה מפתיע. טוב שאת העלית את הנושא. יש כמה הורים שהתלוננו שאת נותנת לכל התלמידים ציון 70 בכל המבחנים. באמת? ככה אמרו לך? ככה אמרו עלייך. אני הייתי רוצה שתעבירי לי את השמות אחר כך. לא, את מבינה שזה מכעיס אותי? זה פשוט, הם שותים מדמי. זה כמו לעשות לי משפט דרייפוס. אז זה למען השם, מה אני לא עסק פה? זה קורקבנים במייפל. קורקבנים? אני לא מאמין, למה אני אוכל את הדבר הזה? זה חלבונים, אני אחרי פחמימות, אני בדיאטה. מה באמת? זה טעימי כי אני בשרנית, זה נהדר. זה הפוך מצמחונית, אני כבר לא אוכלת צמחים, איך אומרים, זה ברברי. אני אוכלת רק דברים שנשמו פעם. חברים, מה עם דריה? או, דריה? דריה, מותק של ילדה. איזה מותק, הבחורה הזאת לא מסכימה לשום דבר שאומרים לה, מזכירה לי את סטלין. היא מאוד מרדנית. מאוד מרדנית, אבל מה הפלא? מישהו פה ראה את ההורים שלה? כמו ילדים קטנים. ברשותכם, אנחנו נעביר אותה. אנחנו לא יכולים להרוס לה את המסגרת. מה עם חמוטל? אוי, אני לא סובלת אותה. היא מעצבנת, היא אנטיפטית, היא לא חברותית. כן, היא נהדרת! מזכירה לי אותי בצעירותי. אני לא רואה שום דמיון. אני רוצה לומר לך שאתה קצת מזכיר את זוהר. אני את זוהר? לא, אני. אין לי זמן, אני הולכת. גם אני. טוב, נראה לי שסיימנו. אפשר... רגע. מה עם זוהר בשן? מה איתו? כבר פעמיים שאנחנו השארנו אותו כיתה, מה אתם אומרים? זוהר בשן נשאר גם השנה כיתה. כן, בסדר. להתראות, תודה רבה, היה מאוד טעים. אוי, זה גם היה נהדר. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לטקס סיום שנת הלימודים 2005 של בית הספר העממי חבצלות. קבלו במחיאות כפיים את מזכירתנו האהובה וממלאת מקום ראש הממשלה. מה זה, מי כתב? ממלאת מקום המנהלת, הגברת מרגלית, בת אברהם ולולו אלקחורז. תודה לך, גלית. איזו התרגשות, אני מתעלפת תכף מתרגשות. מורים ותלמידים יקרים. אז קודם כל, תודה רבה לגברת רות קיוויתי, שאיבדה את הקול שלה, וכתוצאה מזה אני כאן עומדת לפניכם על הבמה. אשמח קצת למחיאות כפיים. תודה רבה. אני רוצה להגיד שזאת הייתה שנה פוריה, זאת הייתה שנה מרתקת, שנה מסודרת, הייתי אומרת אפילו שזאת הייתה שנה מעוברת. אבל אם באמת יורשה לי להגיד בנימה אישית, אני מתה על הבית ספר הזה, אני כל כך אוהבת אותו, בית ספר שחרט על דגלו את הפתגם, ואהבת לרעך כמוך. מורים ותלמידות יקרים שלי, אני רוצה להזמין בהתרגשות נורא גדולה את תלמידי כיתות ו' למופע הסיום שכתבה המורה ראובת, הקוסם מארץ חול. בבקשה.